חרציות. ואני עושה סיבוב הליכה בקיבוץ. יש פה יופי של אשלים, אבל אין נפש חיה בחוץ. ציפוני חתול, אשלים ופה ושם גם אקליפטוסים, חרציות. הופ, הפריחה של האקליפטוס בוורוד, האקליפטוס. הגדר של הקיבוץ, חבלבל. זה ציפורני חתול. טוב, ופה סוף סוף יש קטע של פרגים, וגם אין להודות לי, כי אני פיזרתי סביב לכל הקיבוץ זרעי פרגים, ועל אף ההדברה הנקודה הזו שרדה. פרגים, חרציות וחרדל. יש רוח חזקה, עוד מעט ירד גשם נראה לי, היום כזה. תראו את הרוח.